אם ירצה השם, מחר ההילולה של האריזה לקדוש, רבי יצחק לוריא. וצריך לדעת, ראיתי מעשה נפלא שמבאר ומסביר מה הכוח של האריזה. ובא מעשה שיום אחד האריזה עלה במחשבתו להגיע לירושלים, רוצה לעבור דירה, להגיע לירושלים עיר הקודש. שם כמובן, מה יש לאריזה לעשות בירושלים עיר הקודש? להביא את המשיח, להביא את המשיח לפה, לכאן, עכשיו. ובאותו עת, באותו שעה, שבא ורצה לעשות זאת, אומרים חז"ל שבא הסמך מהם, והוא וכל חילותיו רצו לבוא ולעצור רק את המהלך הזה. רק את המהלך הזה שהאריזה לא יגיע לירושלים. עכשיו בוא נחשוב מה זה שהאריזה עומד מולו הסמך מהם וכל חילותיו. כך הוא אמר לו. אמר לו, אם אתה תעבור לירושלים, אני עוזב את כל העולם ומגיע ללחם אך ורק בך. מה זה כל העולם? חשבו כל הכעס שיש בעולם, כל הקנאה שיש בעולם, כל התאוות שיש בעולם, כל המסיבות, כל הברים, כל הטיקטוקים, אינסטגרמים, פייסבוקים, כל זה מוכן, היצר הרע, שמחים לעזוב, כדי לבוא וללחם עם הארי הקדוש, רק שלא יגיע לירושלים. אז יש פה שתי צדדים. קודם כל, תראו מה הכוח שיצר הרע מוכן ללחם בצדיק אחד. וזה כמו שהגמרא במסכת קידושין מביאה מלא מקומות, שהיצר הרע מוכן להילחם בצדיקים, הוא בא להילחם איתך לבד, אז פה כבר אסור לך ללכת. לכן באמת האריזה לא המשיך המהלך הזה להגיע לירושלים. אבל מפה אנחנו גם למדים מה הכוח של האריזה, מה כוחו של הארי הקדוש, שמובא אלפי סיפורים על המעלה שלו, על הגדולה שלו. לכן, אם ירצה השם לא לשכוח, כל אחד, להדליק נר בזכות הצדיק, יהיה לנו לברכה.